לחיות נכון, מאת סיגל מגן. לחיות נכון זה לרקוד ריקוד קטון, סתם כך, באמצע היום. זה לשוחח עם קרפדון שמצויר על הקיר. זה לחייך לעולם בחיוך מאיר. ולדעת בביטחון שלכל שאלה יהיה פתרון. לחיות נכון זה להרגיש את המרחב הפתוח. זה להרגיש יציבה, גם כשיש רוח, וגם כשהגלגל מסתובב. לחיות נכון זה להקשיב ללב.